בוקר טוב, יום שני, פרשת ו... יום שלישי, פרשת וישלח. ויאמר למה זה תשאל שמי, ויברך אותו שם. עם זריחת השמש, יחזור כל שם מול יחידו של עולם עליו. עליו נאמר, והיה השם למלך לכל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אזי ורק אז יזכה לשם. שלא ביקש לו שם באמור הבריות, נעשה לנו שם. והובטח לו משום והגדלה שמך. כלומר, כל אדם בעצם זוכה לשמו, כאילו בבוקר. ויברך אותו שם, הרי כאן הגבלה מקומית, ונראה שכך פירושו. דווקא שם זכה יעקב להכרת הברכה. שם, בגבול, עם שובו לארץ עתידו, בלכתו בדרכו העצמאית להתפתחות הרוח היהודית וליהודו של אברהם. כך גם יזכו בניו להכרה ולברכה. מתי? לא בעזרת תמיעה קוסמופוליטית בזרם האומות, כלומר לא על ידי התבוללות, אלא דווקא שם, עם שובם המלא לתעודתם והתבודדותם, שתתגשם לעד על אדמת ישראל. יעקב רואה כוח אלוהי באיש שנאבק בו. אין הוא שולל את זכותו ויהודו לפני השם. וכי גנב או קביוס תוצאתה, שאתה מתיירא מן השחר, מה אתה מפחד מהשחר? שואל יעקב, לא עונה המלאך, מלאך אני. אלא מיום שנבראתי לו הגיע זמני לומר שירה עד עכשיו. עכשיו התור שלי להגיד שירה. גם שרו של עשיו הוא מלאך שנשלח מעת השם. אך שליחותו תתמלא רק כאשר רב יעבוד צעיר. רק אז יקרא לתת את קולו בשירת הדורות. רק אז יתפוס את מקומו הראוי להוסיף עליו צליל הרמוני בסימפוניה העולה כשיר הלל. מעניין. גיד אנשי, מה עבורת? שמסתתר מאחורי האיסור לאכול את גידן השם. כותב הרב הירש. נמצא גידן השם, גיד הכניעה וחוסר העונים. הרי כאן משמעותו ההיסטורית, לא האנטומית של גידן השם. אם ניתור הגיד, נמנע מהשריר לשלוט בעצם. הפסד זה סבל יעקב עם מתנגדיו. כי היוצא בו לא יכול היה לעמוד כנגדו. הרי אגיד, הרי השריר, הרי העצם, אך תפקדם אינו מתמלא, אולם לא לתמיד. נשה מציין רק ויתור לשעה. לא הפסד מוחלט. יעקב הוא נושה. בחשבון גדול עוד יגיש לשרו של עשיו. זכר המאורע נקבע לדורות. לכל זרע ישראל על ידי איסור גיד הנשה. איסור ודאי לא בא לו די אבני יעקב את העובדה ההיסטורית, כי אביהם הראשון היה צולע כתוצאה מהאבקות. כדרך שאין להעלות על הדעת, כי איסור החמץ, רק נתכוון להודיענו מה היה טיבו של הלחם שאכלו אבותינו בצאתם ממצרים. שתי העובדות כשהם לעצמם, מה אכלו בני ישראל בצאתם ממצרים, והמאבקים של יעקב, הם לא מעניינים אף אחד. כלומר, זה היסטוריה באלמה. מה הופך אותם לחשובות? שתי העובדות כשהן לעצמן אינן נטולות כל חשיבות, והנצחתם על ידי מצווה אלוקית יתבהר רק אם נניח שקשורות בהם אמיתות בעלות משמעות עמוקה לכלל תעודתנו, כלומר לכלל המגמה של עם ישראל. אמיתות אלה באות ידי ביטוי וחידוש נצחי על ידי איסור האכילה. חשיבות כזו ייחסו גם חז"ל לאיסור זה במדרשם ישעיהו. דבר שלח השם יעקב הנפל בישראל וידעו העם כולו אפרים ויושב שומרון מגאווה ובגדו אל לבב לאמור. לבנים נפלו וגזית נבנה, שקמים גדה וברזים נחליף, יסגב השם לבדו והעם לא שב עד שב עד המכהו. אחרי כל זה, אחרי שאמרנו את כל זה,
כוונת האיסור אינה מוטלת בספק, מה שכל אותו המאבק לא יכול שרו של עשיו לנצח ולהפיל את יעקב. אך עלה בידו לנתק את גידיו ולמנוע בדו להשתמש בכוחותיו החומרים. כך יצא יעקב בהיסטוריה, כצולע, בלי יכולת לעמוד על שתי רגליו, לא עמידה והליכה מאוששת. וחוסר מעמד זה, היא נותנה הכרחי לפקוח את עיניו של עשיו. היא לומד. גם יעקב בראש 400 אנשיו, הרי עמדתו הבלתי נצח, מנוצחת, לא יכלה להיות לעצמא האלוקים בהיסטוריה. דווקא בגלל שהוא עמד כחלש, דווקא משום כך, על ידי זה התגלגלו דברים רבים וטובים. שלום, שלום ובוקר טוב.